כן. אז הייתה פה את המלחמה, אז כשיש מלחמה, אז יש הרבה הזדמנויות בדרך כלל. למשל. למשל, חברות הביטחוניות שהיו פה, אתה יכולת להבין, אלה חברות ייהנו מכל הסיפור הזה, כי צה"ל ומדינות אחרות יזרימו שם כנראה, בגלל שכל מה שקורה פה וכל מה שקורה בעולם, אז יהיה ביקוש מאוד גדול לציוד ביטחוני, נכון. לסקטור הזה, וזה סקטור שכדאי להשקיע בו, אבל לא כדאי להשקיע בו עכשיו, כי עכשיו אנחנו לקראת הסוף, זה לקראת סוף הסייקל, אלא היה כדאי להבין את זה לפני זה, בגלל תמחור של זה לפני. לדוגמה, ואז באמת לבחון את החברות, איזה חברות זולות, איזה חברות באמת יצמחו קדימה. למשל, סתם דוגמה, אז להבין... כביכול ביום הראשון של המלחמה, אתה הולך ישר מעביר השקעות לחברות ביטחוניות? לא, דבר שאנחנו לא עושים אף פעם משהו ישר. אוקיי. אין דבר כזה של בינארי, של בום טראח, אוקיי. מגיבים מהר. עושים את הדברים באסטרטגיה, מגיבים מהר, אבל לא בבום טראח, וזה הכל עניין של אלוקציה. אבל אני דווקא בנושא הביטחוני עוד הייתי בתקופת אוקראינה רוסיה, שם זה היה מעניין.